החלטתי לעשות לי חתונה יוונית שלי, אתם מכירים את המושג הזה? כמו הסרט הדבילי הזה, גרקו אל גרקו, מסעדה יוונית, זה אמור לכלול גם אוזו יחד עם אוכל, והביקורת הזאת כנראה תהיה מאוד שמחה בגלל הסיבה הזאת. ארוחה זוגית פחות או יותר לקחנו. טוב, אז הגיע הזמן לפרק את החבילה. די כבדה. אוללה. אהה, כבר התחלה טובה. בואו נראה מה מסתתר לנו פה בתוכו. אוללה. מה זה הדבר הזה? טוב. קיבלתי בירה יוונית למרות שלא הזמנתי. וזה האוכל. זה האוכל? רגע, בוא נעשה פה סדר. כן. בירה יוונית, הנה החשבון. סתם אני בודק. לא הזמנתי בירה יוונית ולא שילמתי, לפחות זה. אז יש לנו שתי מנות עיקריות. אלה הראשונות. הראשון הוא הסקרודליה, שזה שום קטוש יחד עם שקדים. והתערובת של גבינת פטה עם פלפלים טחונים. בנוסף גם שיפודים, אז סופלקי של מתח קצבים, ככה הוא מגיע לנו בקופסה. וסופלגי של קבב עגל. וכאמור, רטבים ופיתות. כבר מראש הכינותי את המים. לחיים. שמתי מים קפואים מראש, אז אין צורך בקרח עדיין. טוב, מה שקורה פה זה חמור מאוד. אנחנו נתחיל עם האוכל. למה זה הגיע לי גדול וזה קטן? כנראה שאני הזמנתי בגדלים שונים, כנראה, טעות שלי, I'm sorry. טוב, נעשה את זה כמו שאנחנו אמורים לעשות. נבצע את הפיתה המוזרה. נתחיל עם השום כמובן. שום ושקדים נשמע שילוב נוראי. שום בכלל נשמע דבר נורא, אבל אם זה עשוי טוב, זה אמור להיות מעדן גן עדן. מה אני אגיד לכם? טוב שבבידוד אנחנו לבד. מי יתנשק איתי? מי? עם ריח כזה של שום? בוא אני אומר זאת כך. אכלתי את זה גם בכמה וכמה טיולים שלי ביוון. פה זה מאוד מתחנף, זה לא חריף בכלל, לא מרגישים כמעט את החריפות של השום. מה שאומר שיש נורא מעט, או שהוא לא היה מספיק טרי, אבל נראה לי שזה כן טרי, אז לא יודע. לא חריף לי מספיק, הייתי מצפה שזה יהיה יותר חריף. המנה הזאת, רואים שהכניסו לי פה בצל ירוק טרי, ועשו מאמץ ככה לפזר קצת גם גבינה מלמעלה, למרות שכל הדבר הזה, כל הרוטב הזה, הממרח הזה יותר נכון, עשו עם גבינה ופלפלים. גבינה, לפי דעתי גם הוסיפו לזה קצת פלפל חריף, כי גבינה לבד היא לא כזאת חריפה. יש כאן אכן נקודות אדומות. זה יוצא הרבה יותר חריף בקיצור מזה, קצת התחלפו להם הקצוות, אבל זה אמור להיות גם חריף. מה אני אגיד לכם? התחלה יפה, נאה. כאן קיבלנו צזיקי, מה זה? כן, צזיקי. וזה לפי דעתי טחינה וצזיקי, שלוו אותנו למנות העיקריות. טוב, מה קורה? זה לא משפיע עליי בכלל, האוזו הזה. אני קיוויתי שבשבילכם, כבר לקראת סוף הביקורת, אני ארקוד פה על השולחן, אפילו פיניתי עם שולחן יותר גדול. טוב, אולי זה עוד יגיע.
טוב, אני אתחיל עם הנתח קצבים, שכאמור הזמנתי כמנה עיקרית. הוא מונח לנו פה, כמו שאתם רואים, על פיתה, יחד עם ירקות. לקח לזה הרבה זמן להגיע, בהתחלה רשמו לי באפליקציה שיקח לזה חצי שעה, אחרי זה הם שינו את דעתם והגדילו את זה כמעט לשעה. נתח קצבים, יש פה מנה די, הייתי אומר, די נדיבה של נתחי קצב. נטבול אותו בטחינה. אתה שואל את עצמך, למה לקחת נתח קצבים? למה בזבזת בשר טוב שיכול היה להגיע ככה מידיום והזמנת לך אותו בתוך סופלקי, שזה כולה שיפוד, כן? למרות שאם אני הייתי עושה את השיפוד הזה, אז לא הייתי מייבש את זה ככה. הייתי, כן, דואג שזה יגיע אליי מידיום, אפילו מידיום וויל הייתי מוכן לקבל. הבעיה שכאן זה ממש well done. אני לא מבין, אני אמור כאילו להוציא את זה עם הפיתה ולאכול את זה ככה? אני אמור להכניס את זה לתוך הפיתה, לא כך הבנתי את הקונספט. קונספט די מוזר, אוי ואבוי לי, פזר פה תינופת על הכל. טוב, לא משנה, ואני חושב שטעמנו את הבשר וזה מה שחשוב, הבשר פה לא משהו, לצערי הרב, מבחינת מידת העשייה. איפה שלא תהיה לנו בעיה, אני מקווה, זה בקבב, ובאיזה גאווה גם, קבב עגל. הייתי מקווה, אתה יודע, יש סוגים אחרים של בשר שהייתי נהנה אולי יותר. טוב, הקבב עגל מגיע על פיתה גם כן, כמו שאתם רואים, עם רסק עגבניות שם למטה, מה זה? כן. טוב. עזבו את המשחקים מסביב, אנחנו בענייני הבשר. טוב, כאן אנחנו לא רוצים אותו רר, כן? גם פה לצערי יש בעיה. מה הטעם שמרגישים בחתיכת בשר הזאת? בגריל, בקבב היווני שלנו? יש טעם דומיננטי שהשתלט על כל הבשר, טעם מטורף של קינמון. אז נכון שזה יכול להיות נחמד להוסיף קינמון, מקלות קינמון, ולהכין את זה עם קינמון את הבשר ואז לגגל, אבל כמות כזאת של קינמון, תשמעו, זה לא... מה זה הדבר הזה? זה בכלל לא קבב, זה קינמון עם קצת בשר. ניתן עוד ביסק, אולי זה היה במקרה בקצה אחד. אז זהו שלא. תשמעו, אני צריך לגמור את כל הבקבוק הזה בשביל ליהנות מהארוחה הזאת. איזה בסה, אלוהים. התחילה כל כך טוב, עם ראשונות שנכון, מידת החריפות לא הייתה הכי בסדר, מרגישים פה השקעה, אבל דווקא בעיקריות, שזה שיא הארוחה, לקבל נתח קצבים well done, וקבב בטעם קינמון. אוי, כמה עלה הכל? הגיע זמן הכסף. 320 שקלים שילמתי על כל הדבר הזה. קיבלתי מתנה רביעיית בירות, שאני לא בטוח שאני אפתח, אבל אולי זה נחמד, לא יודע. כיף לקבל דברים בחינם, אז יש לנו את רביעיית הבירות. אולי אתם מבינים בזה, אני לא מבין בבירות יווניות, שקיבלנו אבל מתנה. הקבב עגל 68 שקלים, הנתח קצבים 88 שקלים, הסלט הגדול עולה לנו כמעט 50 שקלים, אלוהים. פתאום אני קולט את המחירים שלהם. זה עולה 46 שקלים. וזה 34, שזה שום וכאמור שקדים. גם על הפיתות אני משלם. 18 שקלים. בקיצור, מאוד יקר יחסית, ועיקריות חסרות. הציון שלנו יהיה... רגע, עוד שלוק, שנהיה נחמדים בבידוד. אני חושב שאני אתן להם 7 בסוף, כי הראשונות היו מאוד טעימות. ומקצה שיפורים בבשר יועיל לכולם. 7 במדד שלנו.
היי, רציתי לדבר איתכם על נושא שמאוד מרגש אותי. אני מרגיש שעם השנים אנחנו בנינו ממש ביחד קהילה של מביני אוכל, אוהבי אוכל, אוהבים של חיים טובים, ממש פיינשמקרים, בעיקר לא מוכנים להתפשר ולא מוכנים שינסו לעבוד עלינו. לאחרונה התחלתי לפעול גם במסגרת פרימיום, מה שנקרא הפטרונים. מה הכוונה? יש חברה אמריקאית, חברת הייטק מעמק הסיליקון, שנקראת פטריון. היא מחברת בין יוצרים לבין פטרונים. דרכה הפעלתי את השירות הזה. ומה זה אומר? למשל, צ'אטים, שיחות אחד על אחד, כולל מפגשי מעריצים, כל זה יעשו רק דרך האתר הזה. פרסמתי רק לפטרונים את הביקורת הגנוזה על הסושייה. כן, הביקורת שהחלטתי לא לפרסם ביוטיוב כדי לא לפגוע במסעדה הזאת בזמן קורונה, מסעדה באמת איומה ונוראה, אבל פטרונים זאת קהילה של חברים, הם ממש שותפים שלי לדרך ואני סומך עליהם, לכן הם כן יכולים לצפות בסרטון הזה. הפטרונים גם הצטרפו אליי לביקורות מאחורי הקלעים, הם השתתפו בהגרלות רק לפטרונים כדי להצטרף אליי לביקורת מצולמת. כמה זה עולה? יש 3 מסלולים. הפטרון בקטנה עולה כמו כוס קפה פלוס, $5, 17 שקלים. פטרון זהב, זה כבר מגיע לפחות מסלט בארומה, $10, 37 שקלים, ולהיות פטרון VIP, מה שכולל אין ספור הטבות, כולל מפגשים איתי מאחורי הקלעים ועוד כל מיני דברים, עולה כמו מנת פסטה סבירה במסעדה, $20, שזה בסביבות ה-70 שקלים. זה הכל. התמיכה שלכם תאפשר לי ליצור עוד ועוד תכנים, לא רק ביקורות, אלא גם בענייני אלכוהול, יינות, מלונות, חיים טובים ועוד ועוד, וכמובן שאני אמשיך לפעול גם בכל שאר הערוצים האחרים שלי. אבל כדי להצטרף לקהילה שלי ולקחת חלק בכל הדברים האלה, פשוט תיכנסו ללינק שמופיע או בטקסט של הסרטון או בכותרת המשנה, תלוי באיזה אפליקציה אתם צופים בי עכשיו, או פשוט מאוד תרשמו בגוגל פטרון של ניב גלבוע. כל הפרטים שם, ואני מחכה לכם בהתלהבות.